שלום לכם, אנחנו עם תקציר מנהלים מדי שבוע, מארחים כאן באולפן, מנכ"לית או מנכ"ל של חברה עסקית, מציצים ביחד אל העולם המקצועי והאישי, איך הגיעו למעמד, מה מוביל ומניע אותם, איך מנהלים עשרות ומאות עובדים בדרך להצלחה. האורח שלנו היום הוא שאול שלח, מנכ"ל מהדרין תנופורט. שלום שאול. שלום. <אם>... ונגיד, זה לא שאול, זה שאול. ספר לנו מעט על uh, מהדרין. על החברה שאנחנו מכירים אותה כך, אבל uh, בצורה שטחית אתה uh, תיתן לנו את האפשרות להעמיק. מהדרין היא בעצם uh, חקלאי שגדל והתפתח אנכית uh, ומנהל היום את כל המערכת של שרשרת האספקה של פירות. דהיינו, יש לנו מטעים, אנחנו מגדלים בהם uh, פירות, הדרים, אבוקדו, דברים אחרים. יש לנו בתי אריזה שבהם אנחנו מטפלים בפרי ואורזים אותו, יש לנו מערכת לוגיסטית שיודעת לשנע כמויות מטורפות של מכולות, אנחנו יודעים לעשות את הייצוא, יש לנו מערכת מכירות בעולם עם סניפים ומתקנים באירופה ואנחנו יודעים להגיע עד המדפים של הלקוחות. אז כל המערכת הזאת נקראת מגדל שהתפתח אנכית, אנחנו די החברה היחידה בארץ שיש לה את כל המערכת הזאת. אז אנחנו גם החקלאי הכי גדול וגם היצואן הכי גדול של תוצרת חקלאית. בואו ניתן את זה רגע במספרים, גם מבחינת היקפים וגם מבחינת פעילות וגם מבחינת התחומים הספציפיים שבהם אתם מטפלים. אז כמותית, התחום הכי גדול שלנו הוא העדרים. אנחנו מגדלים כ-30 אלף דונם של הדרים, מתוך סך הכל 42 אלף דונם שאנחנו מגדלים, מגדלים את כל זני ההדרים, כל זני התפוזים, כל זני האשכוליות, פרומליות וקלמנטינות. מוצר הייצוא הכי גדול של מדינת ישראל, וגם שלנו, זה קלמנטינה מופלאה, שנקראת אור, או בעולם אנחנו קוראים לה אורי. בלי גרעינים. מה, הקלמנטינה לימה... הזאת, המושמצת, שמי שפותח אותה באוטובוס, כולם מקללים אותו? אני לא חושב שמישהו מקלל. היא <laughs> מוציאה ריח נפלא, היא מוצר טעים ובריא, והיא באמת מוצר הייצוא מספר אחת שלנו. רגע, אז תעזור לנו רגע להבין, מפני שלנו, לציבור הישראלי, או ככה לפחות דעת הקהל, אמרו לנו, שמה, הדרים? תפוזים? אנחנו הפכנו לסטארט-אפ ניישן, לא מגדלים את זה יותר פה. ואתה אומר, לא, יש פה דומיננטיות ויש פה כוח. אם לא ספציפית בתפוזים, אז לפחות בקלמנטינה אחת יוצאת מן הכלל. אז הסיטואציה שהייתה פעם, שאנחנו שחקן מאוד משמעותי ביצוא של תפוזים, כבר לא קיימת. אנחנו כבר לא תחרותיים בתפוזים. בהדרים אנחנו מייצאים... מוצרים מיוחדים, שלושה שבולטים, אחד זה הקלמנטינה אור, השנייה זה אשכולית אדומה, והשלישית זה פומלית. אלה שלושת הפריטים הגדולים של יצוא הדרים ישראלי, ואנחנו מתחרים עליהם בעיקר באירופה, כי המרחקים פה הם משמעותיים מבחינת היכולת לשמור על טריות הפרי. אני פותח פה רגע סוגריים. מתגאים בזה שזה פרי אדר ישראלי, יש עליו איזה סימן מדבקה ש... שמגלה את זה, או שדווקא באירופה, וזה קצת מסימני הזמן, לא חייבים לספר לכולם שהפומלית הזו, הקלמנטינה, היא ישראלית. כשזה מגיע לפרי אדר, אין מגבלות כאלה. בדרך כלל... זאת אומרת, ה-BDS עוצר בטעם. כשזה טעים, אני קונים. אני לא יודע מה הקריטריונים שלו. אבל עד היום העדרים לא הפריעו לו. בחלק גדול מהמקומות, ואנחנו מוכרים ברשתות הכי גדולות באירופה, הפרי שלנו נמכר עם המדבקה ג'אפה, כמו פעם. ג'אפה זה מותג ששייך למדינת ישראל, ומה שהוא מבטיח לצרכן זה פרי ישראלי איכותי. כשאנחנו מדברים על חקלאות, במיוחד כשאנחנו מדברים על חקלאות שהיא לייצוא, כן? לא לצריכה מיידית, האתגר הוא הרבה פעמים אתגר לוגיסטי. בסוף מנצחים בלוגיסטיקה. כן, יש פה לוגיסטיקה כבדה מאוד. כל החקלאות היא לוגיסטיקה, אבל מרגע שהעץ נתן לך את הפרי, להביא אותו לצרכן. במדף ברשת באירופה זה באמת לוגיסטיקה עצומה שהיא גם חלק משמעותי מאוד מיכולת התחרות ואנחנו מתחילים בה בכמה נתיבים מעמדות לא נוחות אבל בסופו של דבר אנחנו כן מצליחים להיות תחרותיים יש לנו תחרות ישירה על כל, כל פרי שאנחנו מוכרים יש לנו תחרות ישירה ממדינות שיושבות יותר קרוב מאיתנו לאירופה, שהעלויות הבסיסיות שלהן, שזה בעיקר מים ועבודת אדם, הן הרבה יותר נמוכות, ובכל זאת אנחנו מתחרים בשקלול של איכות וטעם. עכשיו, האתגר הלוגיסטי, עד כמה הוא גם קובע את התמחור, כי בסוף אתה אומר, אם הייתי מטיס... את הקלמנטינה, היא ודאי הייתה טעימה יותר, אבל אז לא הייתי מצליח לעשות שום היגיון באקסל. אבל אז אני משית אותה, וכשאני משית אותה, יכול להיות שאני פוגע במידה מסוימת במוצר שלי. עד כמה כל הדבר הזה הוא כל הזמן לנגד עיניך? אני חושב שמצוינות לוגיסטית יכולה לחפות על פער של כמה ימים במשך ההובלה. יש פה גם ידע טכנולוגי בטיפול בפרי, ויש פה גם... בהכנה שלו לשילוח. כן. כי אנחנו לא מדמיינים אף פעם פה מליט או קלמנטינה עם תאריך תפוגה כמו קרטון חלב, אבל בעצם גם להם יש. לגמרי, לגמרי. יש שם תאריך תפוגה, והוא לא ארוך. ואנחנו מדברים... רגע, so... בוא, בוא, אני, אני צריך להבין, כי אני גם לקוח בסופו של דבר. כמה זמן מהרגע שקלמנטינה עוזבת את הענף ואת העץ, אני, תוך כמה זמן אני יכול וצריך לאכול אותה? יש מצב שאתה אוכל אותה אחרי חודש. או, הרבה אבל זמן. אבל עדיף מאוד שתאכל אותה אחרי ימים ספורים. הלקוח באירופה, אחרי כמה זמן הוא נהנה ממנה? הוא יאכל אותה בממוצע שבועיים אחרי שקטפנו אותה. ואני יכול להיות, אה, לקוות, לפחות עבור הלקוחות שלנו כאן בישראל, עבור הצופים, שהם פוגשים את הקלמנטינה הזאת מוקדם יותר? אה, מאיתנו היא תצא תוך יומיים אה, בערך. כמה זמן היא בילתה בחנות עד שהגעת אליה? זה יכול לקחת יותר. <laughs> היום, שאול, אתה בתוך החקלאות ובתוך הייצוא, במשך שנים ארוכות היית בכלל בתחום הממתקים. <laughs> זה, זה מעבר חד. המעבר מממתקים, המעבר בעצם משטראוס אלית למהדרין. זה, זה נשמע אולי דומה, כן? אבל זה שונה לגמרי. זה שונה, זה שונה. יש קווים משותפים. בסופו של דבר, כשאתה מנהל עסק גדול, אז יש משמעות גדולה מאוד לתחום הספציפי. אבל בסוף אתה מנהל, בעיניי, קודם כל, שיווק. קודם כל, לדעת מי הצרכנים, מי הלקוחות של העסק שלך, מה... הם רוצים, וגם קצת מה הם צריכים, לבנות את הדרך איך לספק להם את רצונם, ולבנות ארגון שמכוון כמטרה משותפת לספק את הרצונות האלה של הלקוחות. וזה מכנה משותף, אני חושב, שכמעט לכל עסק. אתה יודע, קלישאת בתי הספר למנהל עסקים אומרת שמהרגע שאתה מלמד מישהי או מישהו איך להיות מנהלים, מה זה משנה מה הם מנהלים? הם יכולים לנהל את קוקה קולה ומפעל טלוויזיות או לנהל כל דבר אחר, בסופו של דבר יש להם את הכלים. במציאות הרבה פעמים אנחנו רואים של סוג התעשייה והמיקום ואפילו ההקשרים התרבותיים, יש משמעות עצומה בהצלחה של מנכ"לים. נכון, נכון, אני מסכים. שיותר מאשר יש מנהל מוכשר, פחות או יותר, יש סביבה ארגונית ואחרת שמאפשרת למנהל להוציא את הטוב שבתוכו ולחבר סביבו ארגון, ויש סביבות שלא מאפשרות לו לעשות את זה. מנהל צריך סביבה תומכת, סביבה שמאמינה בו ובדרך שלו. ואיפה שזה לא קיים, אתה יכול להיות מאוד מוכשר, יהיה לך קשה להגיע רחוק. אני פותח רגע סוגריים. אנחנו מקליטים את התוכנית הזו בסך הכל חודש ימים אחרי שישראל יצאה משנה כלכלית מאוד מורכבת, שלושה סגרים, ובאמת המשק הישראלי מתחיל קצת להתאושש. אבל מי שמתעסק בעיקר עם ייצוא, פוגש את השווקים באירופה עדיין בעומק הקורונה. בואו נשוחח קצת על השנה האחרונה. עד כמה דברים באמת השתנו, ועד כמה, אחרי שאנחנו רואים סוג של חזרה לשגרה לפחות בישראל, אתה אומר, רגע, יש דברים בקטסטרופה הזאת, ושמה קורונה, שאני דווקא רוצה שיימשכו בחברה שאני מנהל. אז בואו קודם כל נגיד שמעבר, שנכון שאצלנו כבר האווירה היא אחרת, ובאמת אנחנו חיים כבר כמעט כרגיל. בכל השווקים שבהם אנחנו פועלים, אנחנו פוגשים שיא קורונה ולא השתנה כלום מעבר למה שאנחנו היינו רגילים פה לפני שלושה או ארבעה חודשים. בתחום הספציפי שלנו ובדברים היותר פרקטיים, יש לזה השפעות מאוד משמעותיות גם בצריכה, פחות, אצלנו פחות בעדרים, יותר באבוקדו. אבוקדו נמכר חוץ מאשר לאנשים פרטיים שאוכלים אותו בבית וקונים אותו ברשתות ובחנויות פרטיות. הוא נצרך הרבה מאוד גם במסעדות וגם ב... בעולם הרחב של קייטרינג. אז אתה אומר כשאין סנדוויץ' אבוקדו צריך פחות אבוקדו. נכון. אז כל הערוצים האלה של סושי ושל מסעדות ושל קייטרינג נחתכו. ואתה אומר, כשהסושיות בברלין ובלונדון סגורות ולא מתפקדות, אתה רואה את זה באקסל שלך. כן. למזלנו, מהדרין וה... והאבוקדו הישראלי, אנחנו מוכרים בעיקר ברשתות לצרכנים הביתה, והדברים וה... האלה לא נפגעו. אני חייב לברר משהו בשקט בינינו. לנו, לישראלים, יש תמיד איזו תחושה, שאנחנו אוכלים את הירקות והפירות הפחות טובים, שאת הדברים השווים באמת משיתים לאירופה, ומה שנשאר, אנחנו פוגשים בסופר. זה נכון? איך אומרים, אני אנוע בכיסא בחוסר נחות, <laughs> אבל אני לא יכול להגיד שזה לא נכון בכלל. לא יכול להגיד שזה לא נכון בכלל, יש בזה אמת. עכשיו, זה רק במראה, זה רק ב... בקליפה המושלמת ובקלמנטינה הזאת שיכולה ממש להופיע בצילום או שזה גם מגיע לטעם? במידה רבה כן. המיון הגדול, תתפלא, ההבדלים בין השווקים הם קודם כל לפי גודל. יש שווקים שמעדיפים מכל זן פרי בגודל הזה או בגודל הזה. אנחנו באופן כללי אוהבים פרי יותר גד... בגדלים יותר גדולים. יש שווקים שרוצים לקנות את פרי ההדר כשהוא בצבע יותר ירקרק, ויש שווקים שרוצים לקנות אותו כשהוא כבר צהוב. יש שווקים שאוהבים את הפרי ההדר קצת יותר חמוץ, או קצת פחות חמוץ. האיכות של הפרי במונחי, והיום המפעלים שלנו יודעים, אתה יודע שכל קלמנטינה שעוברת במערך שלנו, אנחנו מצלמים אותה. ב-150 תמונות, מישהו שישה... כל סוג... קלמנטינה. כל קלמנטינה מצולמת ב-150 תמונות בשישה סוגי צילום שונים. אנחנו רק שזה... רוצים לדעת מה כמות ה-PH, כמה היא חמוצה. אבל אתה גם רוצה לדעת אם יש בה איזשהו פגם פנימי שעשוי להתפתח בתוך ימים או, או, או יותר מימים לאיזשהו משהו שאתה תקרא לו ריקבון, ושהוא גם ישפיע על הטעם וכל יום יותר. היא... אבל אם אתה אוכל פרי שהוא טרי יחסית, אתה תהנה ממנו בכל מקרה. <אח> אתה מכיר את הטענה הזו של ישראלים ותיקים שאומרים, אך פעם לעגבניות היה טעם. פעם אבטיח, אולי היו בו גרעינים שחורים, אבל היה לו טעם של אבטיח. היום כל פרי או כל מלפפון הוא דוגמן, הכל יפה, אבל הטעם הזה, הטעם נעלם. זה קרה להרבה פירות וירקות בארץ. אני חושב שזה לא קרה להדרים, תמרים ואבוקדו. אבל זה קרה לעגבניות, למפוענים ולפירות נשירים. איזה... איזה מנכ"ל אתה, כשאתה מסתכל על עצמך רגע, ב... אתה יודע, לא במראה, אלא במבט ביקורתי, ואתה אומר, איזה מנכ"ל אני? מה אתה עונה? קודם כל, אני מנכ״ל שמתאהב בחברה שהוא מנהל אותה, באנשים שלה ובתחום שלה. ברגע שאני יודע שאני בא לחברה, עוד לא פגשתי את האנשים, אני יודע עוד איך זה נראה. אני כבר מאוהב בחברה, באנשים ובתחום. ב', וזה לא פוגע בשיפוטיות, לפעמים אפילו באכזריות הניהולית הנדרשת. אין בי גרם אחד של... משהו דומה למילה הזאת בכלל, אני, להפך, אני חושב ש... אמר לי איזה פעם מזמן מזמן מישהו, והשנים לימדו אותי שהוא צדק, להפך, אני חושב שבן אדם לא יכול להיות מנהל טוב אם אין בו נדיבות. אני מאבד את, את, את האובייקטיביות שלי כלפי הארגון וכלפי האנשים. אני לא חושב, מכיוון שאני מודע לזה, אני חושב שזה מאפשר לי לתת הרבה כלים לאנשים, אבל זה לא גורם לי להיות לא ביקורתי או, לקבל, או, או להימנע מלקבל החלטות קשות. ב. אני חושב שאני מנהל שמאוד גדלתי בחברה כזאת, שמאוד מאמין שאסטרטגיה מייצרת ערך. זאת אומרת, אם אנחנו בוחרים דרך, ומחויבים אליה, זה ייקח אותנו בהסתברויות יותר גבוהות למקומות יותר טובים, ואני עוסק כל הזמן בלבנות את הדרך, בלשכנע בה ובלמכור אותה לכל המנהלים והעובדים של הארגון, כדי שכולנו נאמין בה ונהיה מחויבים אליה, ואני בכל החברות שניהלתי, וניהלתי די הרבה, זה הוכיח את עצמו. אנחנו אה, בחרנו לשאול את השאלה הזו. לגביך, איזה מנכ"ל אתה? אה, כמה מעובדות שלך בעבר? הנה. אני באופן אישי למדתי ממנו המון, ולקחתי איתי המון אה, בהמשך. אה, שאול כמנהל היה מציב יעדים ומטרות, אה, ועובד בהתמדה, בנחישות, אה, בכבוד, ביושר. עם המון דוגמה אישית להשגתם. במהלך ארבע שנים הללו עברנו משברים רבים, שאת כולם הוא ידע לצלוח. בכל משבר הרגשתי שיש רוח כבית מאחוריי. מה שמיוחד בשאול ובעבודה לצידו זה שמעבר לזה שהוא מקצוען חסר פשרות, הוא מאוד רגיש ומאוד קשוב ומאוד אכפתי לכל מי שסביבו וכל מי שעובד איתו. ומהבחינה הזאת, זאת הייתה חוויה מאוד ייחודית, ותענוג לעבוד איתו. שאול, אני אתן את הזווית השנייה. איך מצליחים, אתה יודע, להתמודד עם דירקטוריון ועם בעלי בית, ועדיין להיות רגיש, כמו שהעובדים סיפרו, עדיין להתאהב בארגון כמו שאתה תיארת, ועדיין לתת תוצאות? לכאורה זה סותר. לא, זה לא סותר, זה הולך ביחד. הולך ביחד, אני חושב שבסופו של דבר, אם בונים נכון את הארגון מבחינת מבנה, מבחינת אנשים ומבחינת תהליכים, המטרות של הדירקטוריון והמטרות של ההנהלה והמטרות של כל העובדים הופכות להיות בין זהות או לפחות דומות מאוד. אבל לפעמים צריך, המילה היפה היא להתייעל. המונח האמיתי זה לפטר, ולפעמים צריך לוותר על פרויקטים, ולפעמים צריך אה, להגיד לאנשים, אתם טובים, אתם מצוינים, אבל זה לא הכיוון של החברה, ואנחנו נפרדים. זה חלק מהעולם העסקי ומהאתגר הניהולי. נכון, נכון. הפתעתם אותי עם הסרטון הזה, אבל בארגון הזה שניהלתי, עשינו כמה תוכניות הבראה. צמצמנו... כמה פעמים את, את מצבת את כוח האדם, עשינו שינויים כואבים ועשינו את זה תמיד באהבה ועשינו את זה כגוף אחד. אני חושב שגם בארגון מצליח אתה הרבה פעמים מוצא את עצמך שאתה צריך לאכזב אנשים, אתה צריך לשבת מול בן אדם ולהגיד לו אתה לא מספיק טוב, אתה לא מתאים לזה, אנחנו נפרדים או סתם לא. הוא חושב שמשהו נכון לעשות או משהו מגיע לו ואתה צריך להגיד לו לא? לא. אם מהיום הראשון שאתה פוגש את הבן אדם הזה, אתה מנהל אותו באהבה, מנהל אותו בעדו, מנהל אותו כשאתה מנסה לתת לו את כל הסביבה להצליח, ביום שאתה מגיע למסקנה שזה לא ככה, הוא לא יכול להרגיש. שעשית משהו שהוא הוא, הוא נגדו, והוא יודע לקבל את זה כמו שצריך. והסביבה שמסביב לא נפגעת מזה. היא לא מרגישה שעשית רע לאנשים ופגעת בהם והתאכזרת אליהם, אלא היא אומרת, זה מהלך ניהולי תקין, ככה חברה צריכה להתנהל. אני נשאר בסוגיות עובדים, סוגיות תעסוקה ואפילו סוגיות אבטלה. אנחנו רגע לפני סיום... יש מי שיכנה את זה פנטזיית החל"ת של מדינת ישראל. <אח> הרבה מאוד עובדים יחזרו, והשאלה המתבקשת בתוך הארגון ובתוך התחום שאתה מנהל אותו, עד כמה חסרות ידיים עובדות? עד כמה באמת יש ביקוש? ואתה יודע, אנחנו מזהים את החקלאות כל כך עם עובדים זרים, אבל זה לא חייב להיות ככה. זה ממש לא חייב להיות ככה. ממש. אני חושב שהעבודה בחקלאות היא כיפית, והיא נותנת איכות חיים. היא לא יכולה לשלם משכורות מאוד גבוהות, אבל היא בוודאי משלמת מעל שכר המינימום, עם אפשרות להרוויח גם יותר. ובכל זאת, זה נכון, רוב העובדים שלנו הם לא ישראלים. ויש הרבה ביקוש. ברוב השנה יש משרות שהן משרות קבועות של ניהול. אתה אומר, זה לא רק מה שאנחנו מקשרים הרבה פעמים לתחום החקלאות, שזה עבודות עונתיות. לא, בעובד, בעבודות העונתיות <אז> יש כל הזמן מחסור עצום. לנו גם קשה למצוא... תן לי את זה רגע במספרים, שאול. מה זה מחסור עצום? על כמה אנשים אנחנו מדברים, <אז> עובדים? החברה שלנו בשיא העונה, השיא שלנו הוא בימי הקטיף. <אז> יש שלבים שונים של טיפול במטעים. אבל שיא עבודת הידיים שאתה צריך היא בקטיף. בימים האלה אנחנו זקוקים לכ-1,500 עובדים, ואנחנו מתקשים מאוד להשיג את זה. כשאנחנו מדברים, הרבה פעמים בתחום הבניין, הבנייה, התשתיות, מיישרים מבט האנשים, המנהלים, ואומרים, תקשיבו, הישראלים לא רוצים לעבוד בעבודות האלה. אנחנו משלמים שכר שהוא הרבה מעל שכר המינימום, אבל בסוף אין מה לעשות, עבודה בבנייה, ו... גם בחקלאות, היא עבודה בשמש וחם ביולי, והרבה פעמים זו עבודה שלפעמים היא קצת יותר מרוחקת, כי מדובר במרחב הכפרי, והישראלים, הם פשוט לא מוכנים לעבוד בעבודות האלה יותר. לצערי זה נכון. <אפ> יש כל מיני התארגנויות, יש... Uh, uh, כל מיני, אני יודע, אני ראיתי, גם באזורים מאוד מרוחקים, אתה יכול ללכת לערבה, לפגוש שם קבוצה של עשרות צעירים ישראלים עובדים בחקלאות, אבל זה די טיפה בים. רוב הישראלים לא מעוניינים בזה. אני חושב שהם בכלל לא שוקלים, הם לא, הם, הם לא נותנים לזה את הצ'אנס, מתוך איזושהי מחשבה של, לא, לא, מגיע לנו יותר. תכף נגיע לשאלון הקבוע שלנו, שאיתו אנחנו גם מסיימים, אבל לפני זה, בדקה שנותרה לנו עד השאלון, אתה יודע, חקלאות תמיד נתפסת אצלנו כמין כזה, אתה יודע, עיסוק של פעם. אבל החקלאות הישראלית היא נושקת לגמרי להייטק. כמובן לאגרוטק, לשילוב בין השניים. וגם מי שאומר, אני רוצה טכנולוגיה, אני רוצה להיות חלק מסטארט-אפ ניישן, גם הוא יכול למצוא את עצמו, עושה את אותם דברים, רק מול קלמנטינה. נכון, נכון. אני חושב שיותר מאשר הרבה תחומים אחרים שנתפסים כיותר, כי הם מתקדמים. זה לא, זה לא באמת הייטק, אבל יש הרבה חידושים, יש הרבה אתגרים אינטלקטואליים, יש הרבה החלטות שצריך לקבל. אני חושב שזו עבודה מרתקת, מעניינת מאוד. שבחקלאות שבנ... שלנו, בישראל, מערבת הרבה מאוד טכנולוגיה. עכשיו הגענו לשאלון שלנו כאן בתקציר מנהלים בערוץ כנסת. שאול שלח, מהי ההחלטה הניהולית הכי טובה שקיבלת? אני מניח שזה קשור <laughs> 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 לפיתוח לפ... לפ... של מוצרים, או פיתוח של שווקים. אני, אני כל החיים... ראיתי ולמדתי שזה מה שמייצר יתרון תחרותי במשאבים הכי קטנים. פת... אני פיתחתי המון מוצרים, המון שווקים, מן הסתם זה אחד מאלה. דבר אחד שאתה מצטער עליו בקריירה הניהולית שלך? יש... אני מצטער על כל מיני דברים ש... הייתי צריך לעשות אותה מוקדם יותר ומהר יותר. ספר אני, לנו. אני יכול לחשוב, לא בפרטים ולא בשמות, אבל אני יכול לחשוב על חברה שניהלתי שבדיעבד היא, אמרתי לעצמי שהייתי צריך uh, להתעמת עם הבעלים על הכיוון של החברה בשלב uh, מאוד מוקדם. ולא עשיתי את זה. והתוצאה הייתה שנאבקנו ועשינו more of the same uh, uh, כמה שנים. ואני מתחרט על זה. אם לא היית היום מנכ״ל מהדרין תנופורט, מה היית עושה בחיים? נראה לי בתחום החינוך, אני חושב שהייתי מורה או מנהל בית ספר או... או משהו כזה. המעשה הכי מטורף, הכי חסר היגיון שעשית בחיים, בכלל, זה לא אני, אני נולדתי מבוגר. אני בן אדם משעמם ושמרני. לא, לא חושב שאי פעם עשיתי מעשה שראוי לכינוי הזה. המשפחה אף פעם לא תפסה את הראש ואמרה, סליחה, מה אתה עושה? אולי. <laughs> לא, אולי, כן, <laughs> יש דברים... כי אחרי חצי שעה התחפו באולפן, הדבר האחרון שהייתי אומר זה שאתה שמרן ומשעמם. אוקיי, אולי החמרתי עם עצמי. מה אתה מחביא שם, שאולי? איזה מעשה מטורף, כזה שאתה אומר לעצמך, בחיים אני לא אספר עליו בטלוויזיה. לא, באמת לא עולה. <laughs> <laughs> אנחנו מסיימים את השאלון שלנו. עם מי היית מתחלף בתפקיד ליום אחד? <laughs> בטוח אה, עם מישהו מעולם הספורט, עם אה, מאמן של אחת הקבוצות הכדורגל הגדולות באירופה. הייתי מחליף, למשל, את זינדין זידן יום אחד, ולהוביל את ריאל. רצוי ביום שיש לו משחק בגביעי האלופות, אם אני יכול לבחור נגד פריז. אתה נתלה באילן גבוה, אבל אני רק אגיד לצופים שלנו שאתה מדבר זינדין זידן וריאל ופריז סן ג'רמן, אתה אוהד הפועל פתח תקווה. גדלתי במשפחה כזאת. שאול שלח. אנחנו מאוד מאוד מודים אליך שבאת אלינו כאן לאולפן ערוץ כנסת לתקציר מנהלים. זו הייתה אה, חצי שעה מהנה מאוד מאוד עבורי, ואני בטוח שגם עבור הצופים שלנו. תודה, אדוני. שמחתי. אנחנו מסיימים את תקציר מנהלים, תודה שהייתם איתנו. אתם מוזמנים להמשיך לצפות. בנו כאן בערוץ כנסת, אנחנו גם בפייסבוק, טוויטר, אינסטגרם, טלגרם, ואנחנו ניפגש פה גם בשבוע הבא. תודה לכם.